שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי איך בן אדם יכול לשלוט במחשבות שלו. כולם או רובם רוצים לשלוט במחשבות שלהם, והשאלה היא זה מה בן אדם יכול לעשות כדי לשלוט במחשבות שלו. וכמובן הדבר הזה בא לידי ביטוי בהמון תחומים. לדוגמה, יש לבן אדם מחשבות אורדניות, יש לבן אדם חרדות, בן אדם חסר לו ביטחון עצמי, ואדם רוצה לדעת מה הוא יכול לעשות כדי שהוא יהיה מסוגל לשלוט במחשבות שלו. השאלה היא מה עושים? ויש פה שתי תשובות. התשובה הראשונה זה שאתה לא צריך לשלוט במחשבות שלך. כל מה שאתה צריך באמת זה להרגיש טוב עם המחשבות שלך. אם היית מבין מאיפה באות המחשבות שלך, היית מבין את המציאות, היית מבין למה אתה חושב את המחשבות שלך, הדבר הזה היה גורם לכך שלא היית רוצה לשלוט במחשבות שלך. בשביל מה לשלוט במחשבות? הרבה יותר כיף שאתה לא שולט במחשבות. כל פעם באה איזו מחשבה אחרת, ומה שקורה קורה, וזה הכי כיף בעולם. ברגע שאתה נכנס לאיזה מגרש משחקים, הדבר הכי יפה בעולם, שכל פעם בא לך הפתעה אחרת, העולם מלא ניסים ונפלאות, למה לך לשלוט במחשבות של עצמך? מה יצא לך מזה? זה משעמם שבן אדם ששולט במחשבות שלו, החיים שלו מאוד משעממים. כי הוא תמיד, קודם כל הוא תמיד צריך להתאמץ, כי הוא מתאמץ לשלוט במחשבות שלו, אבל דבר שני, גם החיים שלו משעממים. כי הוא מראש יודע על מה הוא הולך לחשוב, הוא מראש יודע איך הוא ירגיש. לדוגמה, בן אדם ששולט במחשבה שלו, לא לכעוס. אז החיים שלו משעממים, למה? כי כשמישהו מעצבן אותו, הוא מראש יודע שהוא לא יכעס, אז זה מאוד משעמם, מאוד משעמם לדעת מראש שלא תכעס. נגיד בן אדם ששולט במחשבה שלו, שיהיה לו ביטחון עצמי, להאמין בעצמו. זה מאוד משעמם, כי אז ברגע שהוא מגיע לאיזה משימה, הוא מראש יודע שהוא כבר יאמין בעצמו, אין בזה שום, זה לא מעניין בכלל, מה הכיף פה, איפה ההפתעה בעניין? העניין הוא עכשיו, אני אומר, מה זאת אומרת? אבל אני לא רוצה לכעוס, אבל אני לא רוצה להיות עם חוסר ביטחון עצמי, אני לא רוצה. אני רוצה לשלוט במחשבה שלי. והתשובה היא פשוטה, אתה לא צריך לשלוט במחשבה שלך. כל מה שאתה צריך לעשות, מה שאתה באמת רוצה, זה להרגיש טוב עם המחשבות שלך. כי למה לשלוט? כשאתה אומר, זה טוב וזה רע, זאת מחשבה טובה וזאת מחשבה רעה, אז אתה אומר, איך אני שולט בעצמי לחשוב רק את זה ולא את זה? עכשיו, כאשר אתה שולט במחשבות שלך, אתה בעצם בן אדם אומלל. למה אתה אומלל? כי אתה מתאמץ, אתה עובד מאוד קשה לשלוט במחשבות שלך, וגם לא בטוח בכלל שהם בשליטתך. ואתה מתאמץ ונלחם, אני רוצה לחשוב ככה ולא רוצה לחשוב ככה. למה לך? מה שאתה באמת מחפש זה בסך הכל להרגיש טוב עם עצמך, עם המחשבות שלך. טוב, ואיך אני יכול להרגיש טוב עם המחשבות התורדניות שלי? ואיך אני יכול להרגיש טוב עם החרדות, עם התסכולים, עם הפחדים? איך אני יכול להרגיש טוב עם הדבר הזה? התשובה פשוטה. כל מה שאתה צריך לעשות זה להבין מאיפה באות המחשבות שלך. אם תבין לפי מה נוצרות המחשבות, ממלא יהיה לך טוב עם המחשבות שלך. וכשאני אומר, עכשיו מה זאת אומרת תבין? כל אחד מבין, אם אני מסתכל לשם, אני חושב על זה. אם אני מסתכל לשם, אני חושב על זה. מה יש פה להבין? העניין הוא פשוט, פשוט מאוד. כל דבר בעולם יש רק שתי אפשרויות. או שהוא מחויב שיהיה ככה, או שאפשרי שיהיה ככה. מה זאת אומרת? בן אדם יש מולו, נגיד, דבר מסוים. בן אדם יש לו מחשבה בראש. בן אדם רוצה רצון מסוים. בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם הרצון הזה מחויב שאני ארצה אותו? האם המחשבה הזאת מוכרח שאני ארצה אותה? או שלא? זאת אומרת, האם ברמה התיאורטית הייתה יכולה להיות מציאות שבה לא הייתי חושב עכשיו את המחשבה הזאת? ברור שכן, מה זאת אומרת? הרי אני בעצם אחסוך לבן אדם את החיפוש. כל מה שקורה בעולם, חוץ מדבר אחד, תמיד הוא רק אפשרי המציאות. כל מה שקורה בעולם, וכל מה שקורה בעולם בכלל זה נכלל, כל המחשבות שיש לבן אדם, כל מחשבה ומחשבה, וכל רצון ורצון, וכל רגש ורגש, וכל דבר ודבר שרץ לך בראש, כל דבר ודבר שקורה איתך הוא רק אפשרי המציאות. לא מוכרח שיהיה את הדבר הזה. בעיקרון, יכול להיות שמישהו יכאיב לך, ואתה לא תחשוב על זה. ברמה התיאורטית הכל יכול להיות. זאת אומרת, ששום דבר ממה שאתה חושב עליו הוא לא מחויב במציאות. כל המחשבות שלך הם רק אפשרי. כי באותו מידה שעכשיו אתה חושב על הדבר הזה, באותו מידה בדיוק ברמה התיאורטית, אין לי שום בעיה שנגיד שזה ברמה התיאורטית, ברמה התיאורטית הייתה יכולה להיות מציאות שבה לא היית חושב על המחשבה הזאת. ומה שאני מסביר זה שאם תשאל את עצמך רגע אחד, אם ברמה התיאורטית הייתה יכולה להיות מציאות כלשהי שבה כרגע לא הייתי חושב את המחשבה הזאת, אולי בכלל לא הייתי חושב, אולי בכלל לא הייתי קיים, אז למה אני חושב את המחשבה הזאת? מה הסיבה שהמציאות כרגע היא כפי מה שהיא? מאחר שהדבר הזה הוא רק אפשרי, אז למה הוא ככה ולא אחרת?
ומי שיבין את הדבר הזה ירגיש טוב עם כל מחשבה ומחשבה שיש לו. האדם לא יצטרך יותר לשלוט במחשבות שלו, אלא הוא ירגיש טוב עם כל מחשבה ומחשבה שיש לו. בפועל, כשאתה מרגיש טוב עם המחשבות שלך, אז גם המחשבות שלך הרבה יותר רגועות, כי אתה לא נמצא במאבקים. כי כאשר אתה נלחם במחשבות שלך ואתה מנסה לשלוט בהן, הדבר הזה גורם לכך שאתה בלחץ, אתה על נרבים, ואם אני אחשוב ככה ואם אני אחשוב ככה, ואתה לחוץ ופחדים וחרדות. אבל אם אתה מבין את עצמך, אז כמעט ב-100% במקרים, אם אתה לא מפחד משהו, הדבר הזה מפסיק להטריד אותך. ואם אתה נלחם בו, הוא ימשיך להטריד אותך. תפסיק להילחם בו, הוא לא יטריד אותך יותר. עכשיו, מה לעשות כדי לא להילחם בו? מאוד פשוט, תבין מאיפה באות המחשבות. בלם צריך לשבת עם עצמו ולנסות לחקור עד שיצא השן לבן, לנסות להבין מה הסיבה שבגללה ברגע הזה אני חושב את המחשבה הזאת ולא מחשבה אחרת. הרי כמו שאני חושב את המחשבה הזאת, בעיקרון, ברמת הפוטנציאל של המציאות, יכולתי כרגע לחשוב על משהו אחר. כמו שאני מרגיש את הדבר הזה, ברמת העיקרון של הפוטנציאל של המציאות, יכולתי כרגע להרגיש דבר אחר. ואם תבין למה אתה כרגע מרגיש את הדבר הזה ולא דבר אחר, ולמה אתה כרגע חושב על הדבר הזה ולא דבר אחר, ולמה אתה כרגע רוצה את הדבר הזה ולא דבר אחר, זה עצמו יגרום לכך שיהיה לך טוב עם הרצונות, עם המחשבות ועם הרגשות, ולא תצטרך לשלוט בהן. עד כאן הנקודה הראשונה. עכשיו נלך לנקודה אחרת, שהיא בעצם תמיד מתחברת, אבל נלך לעוד נקודה נוספת, והיא שמי שרוצה לשלוט במחשבות שלו צריך להפסיק להיות שקרן. כי כאשר בן אדם משקר, הוא צריך לזכור מה הוא שיקר. לדוגמה, נגיד שיש מול האדם כוס מים, ועכשיו הוא משקר, הוא אומר זה כוס מיץ תפוזים, אז עכשיו השקר הזה יכול להיות הרבה שקרים, יכול להיות שזה מיץ תפוזים, יכול להיות מיץ תפוחים, יכול להיות מיץ ענבים, יכול להיות קולה, יכול להיות הרבה סוגים. עכשיו, ברגע שאתה אומר, נגיד שיש מולך כוס מים, ואתה אומר, זה לא כוס מים, זה כוס מיץ תפוזים, עכשיו מתחילות המחשבות לרוץ, רגע, זה תפוזים או תפוחים או זה, מה אמרתי, מה היה פה השקר? כי אתה לא נצמד למציאות, אז אתה כל הזמן קופצות לך כל מיני מחשבות לראש, שהן בכלל לא אמיתיות. הרעיון הוא מה שאני בעצם בא לומר, מי שרוצה שהמחשבות שלו יהיו רגועות, ולשלוט במרכאות במחשבות שלו, צריך להיות אמיתי. אם תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה פשוט, תמיד המחשבה שלך תהיה אמיתית, ולא תצטרך לשלוט בה, כי... ולהיות אמיתי, לא פירושה שאתה צריך להתאמץ להיות אמיתי, אתה צריך להיות כל כך אמיתי, עד כדי כך שהאמת כבר תנבע בתוכך. כי אם אתה צריך להתאמץ לחשוב על האמת, אז אתה עדיין לא אמיתי, אתה עדיין במאמץ, אתה שקרן ואתה מנסה להיות אמיתי. אתה צריך להיות אמיתי פלס, מוחלט, ואיך תגיע לזה? על ידי שבכל פעם תנסה להיות יותר אמיתי, יותר אמיתי. תנסה לחשוב בצורה יותר אמיתית. כל מחשבה במחשבה שיש לך, האם זאת האמת? כן או לא. האם זאת האמת? כן או לא. כל דבר ודבר. האם אני רק מאמין בזה או יודע את זה? האם אני בטוח בכך? האם זה מחויב שזה ככה או רק אפשרי שזה ככה? כל דבר ודבר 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 צריך להיות אמיתי. על ידי שהאדם אמיתי, בסופו של דבר האמת נובעת מתוכו, ואז אין לו בחירה חופשית. כי כאשר אתה צמוד לאמת, אז בגלל שהאמת היא אחת, כשהאמת נובעת מתוכך, ממילא כבר אין לך בחירה על מה לחשוב, כי אתה תמיד חושב על הדבר האמיתי ביותר. והדבר האמיתי ביותר הוא שהמציאות טובה איך שהיא. זאת אומרת, אם בן אדם באמת יתעמק ויהיה אמיתי עם עצמו בשלמות, הדבר שהוא תמיד יחשוב עליו זה על האמת, והאמת היא שהמציאות תמיד טובה. וכשהמציאות תמיד טובה, אז אתה לא צריך לשלוט במחשבות שלך, כי כל המחשבות שלך טובות באותו מידה. ושיהיה לכולם המשך יום שבו האדם נהנה מכל רגע ורגע של המציאות, בלי שום פחד, בלי שום חרדה, ונהנה מכל רגש ומחשבה באשר הם.